שלום לכולם. הפעם אני רוצה לדבר על הקשר שבין שכל לבין עושר. מה הקשר שיש בין שכל לבין עושר? אחד המשפטים הכי מפורסמים בעולם הוא אין שכל אין דאגות. מי שאין לו שכל אין דאגות. ואחד השקרים הכי גדולים בעולם, שיש בו כמובן מן האמת, זה שמי שאין לו שכל אין לו הרבה דאגות. לדוגמה, ילד קטן אין לו הרבה שכל, אין לו הרבה דאגות. בן אדם משוגע אין לו הרבה שכל, אין לו הרבה דאגות. והשאלה היא, מה האמת? האם באמת יש קשר בין שכל לעושר או לא? והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. יש קשר בין שכל לבין עושר, בדיוק כמו שיש קשר בין אין שכל לבין עושר. דהיינו, לא משנה אם יש לך שכל ולא משנה אם אין לך שכל, לא בזה תלוי העושר. העושר תלוי בדבר אחר. העושר תלוי בשילוב של השכל וחוסר השכל. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם על האדם לא יהיה שכל בכלל, ואם לאדם יהיה שכל בשלמות, בשניהם האדם ירגיש מאושר באמת. כי מי שיסתכל בעין אמיתית הוא יראה שגם המשוגע גם הוא יש לו טרדות, וגם המשוגע גם הוא יש לו פחדים. ואין דבר כזה בן אדם בעולם שאין לו שום שכל, ואין דבר כזה בן אדם בעולם שאתה אומר הוא משוגע אז אין לו שום טרדות. גם להומלס וגם לבן אדם הכי משוגע בעולם גם הוא יש לו טרדות. אולי טרדות אחרות, אולי במינונים אחרים, אבל גם הוא יש לו טרדות. למי אין טרדות? לאבן. אבן לדוגמה אין טרדות, מה שלא תעשה לא מטריד אותה. אבל למה לאבן אין שום דבר שמטריד אותה? כי היא אין לה שכל בכלל. אין לה שכל בכלל. עכשיו בוא נלך על הצד השני. מי הצד השני שאין לו שום טרדות? המציאות, לצורך העניין, אם ניקח את המציאות כמציאות, למציאות שלנו אין שום טרדות, זה לא נראה שהיא מוטרדת ממשהו. ויש פה איזה עניין עמוק שכאילו המציאות מייצגת את השכל הכי גדול בעולם, ובשכל הכי גדול בעולם אין שום טרדות. אבל הרעיון הוא מה שאני בעצם בא להגיד, שהסבל והאושר הם לא תלויים אם יש לך שכל או אין לך שכל. הסבל והאושר תלויים בהתגוששות, בהתנגדות שיש בין השכל לבין חוסר השכל. כי אם האדם לא היה לו שכל בכלל, אז אין לו שום טרדות. ואם האדם היה מבין את המציאות בשלמות, שהשכל שלו מצליח להתחבר לשכל של המציאות, גם אז לא היה לו שום טרדות, כי גם אז הכל היה טוב. הסבל נוצר כאשר האדם מבין את המציאות, אבל לא בשלמות. ואז הוא מתחיל לקטר, כי מה זה רע? רע פירושו שיש איזו מציאות שהאדם חושב שהיא צריכה להיות אחרת. אם לאדם לא היה שום שיפוטיות על העולם, אין לו שום בעיה. לא, אבל בן אדם רוצה שהמציאות תהיה ככה ולא אחרת. כשבן אדם אומר, שבן אדם צריך להבין, כשבן אדם אומר זה טוב וזה רע, זה נקרא להפעיל את השכל. כי אם אין לך שכל, איך אתה יודע להגיד שזה טוב וזה רע? איך אתה יודע להגיד שזה אמת וזה שקר? עצם זה שאתה מסוגל להבדיל בין טוב לבין רע, ואתה מסוגל להבדיל בין אמת לבין שקר, זה נקרא שיש לך שכל. והסבל שלך נובע מכך שאתה מסוגל להגיד זה טוב וזה רע. אבל בקצוות, כי אם זה טוב וזה רע, אז אני רוצה שיהיה לי יותר טוב, אני לא רוצה שיהיה לי פחות טוב, וזה נקרא סבל. הדואליות, הנפרדות של הטוב והרע, זה נקרא סבל. עכשיו, אם לאדם לא היה שכל בכלל, ממילא, הוא לא היה סובל. כי אם אין לי שכל ואני אפילו לא מסוגל להבדיל בין טוב לרע, אז מה שייך לסבול? אין מה לסבול. ואז ממילא יש תחושה של שלמות, או תחושה של שקט נפשי ושל רוגע. ומהצד השני, אם לאדם היה שכל בשלמות, והאדם היה מביא מה הסיבה של כל דבר, ומה טוב בכל דבר, ורואה את האחדות בכל דבר, גם אז האדם לא היה אומר זה טוב וזה רע. כי בכל מקרה שניהם אחד, כי בשורש, במהות של הדברים, הכל אחד בכל מקרה. איפה מתחילה הבעיה? שאדם אומר זה טוב וזה רע, אבל הוא לא נוקט עמדה, הוא לא נמצא בשכל השלם שמבין שזה אחד, ולא נמצא בחוסר השכל המוחלט שלא מסוגל להבדיל ביניהם. ובן אדם צריך בחיים לנקוט עמדה, בכל תחום ותחום בן אדם צריך להיות אמיתי. מה זאת אומרת להיות אמיתי? לא לזגזג. בן אדם צריך להגיד, אוקיי, יש לי שתי דרכים בחיים. דרך אחת זה לנסות להבין את המציאות, דרך שנייה זה לנסות לא להבין את המציאות. ואני אומר שכל אחת בדרכים טובה באותו מידה. אתה רוצה להבין את המציאות? תבין אותה עד הסוף. אתה לא רוצה להבין את המציאות? אל תבין אותה, אבל עד הסוף. גם אל תנסה בכלל להבין אותה. לגבי עצמך, אתה רוצה להבין את עצמך? תבין את עצמך עד הסוף. לא בא לך להבין את עצמך? אל תבין את עצמך בכלל. אל תנסה אפילו להבין את עצמך. אל תרצה להבין את עצמך. נגיד שיש לך חרדות. אתה רוצה לפתור אותם? תפתור אותם עד הסוף. תפתור אותם עד למצב כזה שלא תפחד משום דבר בעולם, שלא תפחד לפחד, שלא תפחד משום דבר בעולם. לא בא לך לפתור את החרדות, גם זה טוב. אבל תבטא לגמרי את הרצון שלך לפתור את החרדות. אל תגיד, אני רוצה לפתור את החרדות, אבל אני לא עושה שום דבר עד הסוף. אל תזגזג. בא לך לא להתייאש? אל תתייאש, לך עד הסוף, תכבוש את כל המטרות שלך. בא לך להתייאש? גם זה טוב, אבל תתייאש לגמרי.
תפסיק לרצות לשנות את המציאות, כי אם אתה מתייאש ואתה ממשיך לרצות לשנות את המציאות, אז לא התייאשת. אם אתה רוצה להתייאש, זה בסדר גמור, אבל שזה יהיה בייאוש מוחלט, שיהיה ייאוש אמיתי. ייאוש מוחלט פירושו ששום דבר כבר אני לא רוצה לשנות. כי אם אתה עדיין אומר, אני מרע לי, אבל אני עדיין רוצה לשנות משהו, אז עוד לא התייאשת. אתה עדיין חושב שאם תעשה איזה משהו, יהיה יותר טוב. הרעיון הוא שבן אדם צריך לנקוט עמדה. בא לך להגיד שהכל טוב, אין בעיה. מעכשיו הכל טוב באותו מידה. אתה צריך להגיד שהכל טוב עד כדי כך שלא תדע להבדיל מטוב לרע. הכל טוב זה שאתה לא יודע להבדיל מטוב לרע, כי אם אתה יודע להבדיל מטוב לרע, אז לא הכל טוב. בא לך להגיד שהכל רע, זה גם כן בסדר גמור. אבל מעכשיו הכל רע. אל תגיד זה יותר רע וזה פחות רע. זאת אומרת, אם נותנים לך שני דברים רעים, מבחינתך הם צריכים להיות אותו דבר. אל תזגזג. בא לך לזגזג, גם זה בסדר גמור. בא לך להגיד פעם טוב ופעם רע, גם זה בסדר גמור. רק אל תגיד, אני רוצה לחוות שלמות. כי אם אתה בוחר להיות בנפרדות של הטוב והרע, אל תגיד, אני רוצה לחוות שלמות. אין בעיה, אתה רוצה לחוות שלמות? אתה רוצה להגיע למצב שבו אין אצלך כל הזמן זיגזג בין טוב לרע? לך עד הסוף. תבחר, אני רוצה להגיד שהכל טוב, ואני רוצה להגיד שהכל רע. אני רוצה לחפש אמת, או רוצה לשקר. תבחר צד. אבל אל תגיד, אני גם רוצה מצד אחד להיות בנפרדות, להגיד טוב שזה טוב וזה רע, וגם מצד שני אני מתלונן. למה לא הכל טוב לי באותו מידה? והמסר המרכזי כאן הוא שבן אדם צריך לנקוט עמדה. ולגבי הנושא של שכל, האם יש שכל, יש דאגות או אין שכל, אין דאגות, בעצם התשובה היא פשוטה. זה לא משנה אם יש לך שכל או אין לך שכל. בא לך לא להשתמש בשכל, אל תשתמש בו בכלל. אל תנסה להבין למה אתה חי, אל תנסה להבין מה משמעות המציאות, אל תנסה להבין למה דברים קורים, אל תנסה להבין למה אתה עושה דברים, אל תנסה להיות מוטרד למה שיהיה מחר, אל תנסה להיות מוטרד למה שהיה אתמול, כי כל הדברים האלה זה נקרא שימוש בשכל. אם אתה מוטרד למה שיהיה מחר, זה נקרא שאתה משתמש בשכל. אם אתה מוטרד ממה שקרה אתמול, אתה משתמש בשכל. אם אתה מוטרד ממשהו בעולם, זה נקרא להשתמש בשכל. כי אם אין לך שכל, איך אתה יכול להיות מוטרד? לא בא לך להשתמש בשכל, אל תשתמש בו, אבל אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? אבל יש לי שכל, אני רוצה להבין, אני רוצה להגיע מוטרד מה שיהיה מחר, אין בעיה. אז תשתמש בשכל עד הסוף. תשאל את עצמך, מה התכלית הסופית? מה המטרה הסופית? אבל עד הסוף תבין את זה. אל תגיד, יש דברים שאני לא יכול להבין אותם, ואני נתקע באמצע. החלטת שחשוב לך להבין למה אתה חי? מושלם, עד הסוף תבין. החלטת שלא חשוב לך, אז שלא יעניין אותך בכלל. רק אל תזגזג בין השכל לבין חוסר השכל. ונסכם ונאמר, העושר לא תלוי בשום דבר בעולם. יש בזה תמיד, יש בזה עוד עמקויות. כי בשלמות יש גם דבר והיפוכו, ואתה יכול גם וגם, אתה יכול גם לזגזג וגם לא לזגזג בו זמנית, וגם להרגיש טוב וגם להרגיש רע בו זמנית, וזה בסדר גמור. אבל אם אנחנו הולכים על הפרספקטיבה של הנפרדות, הפרספקטיבה הרגילה, העושר לא הוא לא תלוי באם יש לך חרדה או אין לך חרדה, הוא לא תלוי באם אתה מרגיש טוב או מרגיש רע, הוא לא תלוי בשום דבר, הוא תלוי רק בדבר אחד, בכך שתנקוט עמדה. אתה רוצה להבין את המציאות, תבין אותה עד הסוף. עד הסוף פירושו שאל תנוח ואל תשקוט ואל תישן ואל תעשה שום דבר עד שלא תחוט ממה שאתה חייב לאכול ולשתות, עד שאתה לא מבין את המציאות בשלמות. אל תעשה שום דבר עד שאתה לא מבין את המציאות בשלמות. אתה אומר, אוקיי, יש דברים שאני לא יכול להבין, אני מרים ידיים, מקובל. בא לך להרים ידיים, תרים, אבל אל תנסה להבין בכלל. אל תהיה יותר שיפוטי למציאות, אל תגיד זה טוב וזה רע. כי אם אתה לא מבין את המציאות בשלמות, אז מי אמר לך שזה טוב וזה רע? אולי יום אחד תפיל את המציאות, אתה פתאום תגלה שמה שאתה חושב שזה טוב זה בכלל רע, מה שאתה חושב שזה רע זה בכלל טוב. זאת אומרת, בן אדם צריך לנקוט עמדה. בא לך להשתמש בשכל, תשתמש בו עד הסוף. לא בא לך להשתמש בשכל, אל תשתמש בו בכלל. והעיקר שיהיה אמיתי וללכת עד הסוף. אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו, מה אני באמת רוצה? האם אני באמת רוצה להבין את המציאות או לא רוצה להבין את המציאות? אם כן, עד הסוף. אם לא, אז עד הסוף אני לא מנסה להבין אותו. אם אני רוצה להשתמש בשכל שלי עד הסוף, אם אני לא רוצה, אז בכלל אני לא משתמש בשכל שלי, רק אל תזגזג. ושיהיה לכולם המשך של יום טוב. תודה.